ממשיכים. יש בני נוער שמצליחים למרות החיים העמוסים שלהם לתת מעצמם, לתרום לחברה ולהתנדב. יצאנו לפגוש ארבעה נערים שמתנדבים במד"א ובחיבוי אש במיקום רלוונטי במיוחד עבורם, תערוכת רסקיו במד"א טק חיפה שעוסקת בחילוץ והצלה. התלווינו אליהם לסיבוב ניסיון ולשיעור בהצלת אנשים משריפה, מטביעה ואפילו חילוץ בעזרת הליקופטר. ברוכים הבאים לתערוכה שלנו, תערוכת רסקיו. אני רואה שאתם כבר בעניין, אתם ממד"א ומכבי אש. אתם יכולים להתחיל? כן. יש לנו בן אדם שטובע. עוד טיפה קדימה, תהיה טיפה גז. אני הגעתי למכבי אש דרך בית ספר, ווואלה התלהבתי מכל האדרנלין, החברות שיש שם. שימי לא יוכח את שייך נפייה, את הכחול. חילוצים של תאונות דרכים, חילוצים מבתים, זאת הרגשה טובה לחלץ מישהו. הרגשה סיפוק, שאתה עושה משהו ובסוף זה מצליח, כאילו. ואתה יוצא פשוט בגאווה כזה, כאילו וואלה, הצלחתי לעשות עוד משהו, לעזור לעוד מישהו. הגשתם פעם איך זה להיחלץ מים סוער, אז פה זה דומה, אבל בלי מים, רק עם כדורים. הגעתי להתנדב במד"א דרך מגמת ביולוגיה רפואית בבית ספר. בימים הראשונות זה נורא נורא מפחיד, אבל אחר כך מתרגלים וזה אפילו כיף. זה אדרנלין, זה הסיפוק שאתה מקבל אחרי שעזרת למישהו. יצא לכם כבר לטוס במסוק חילוץ? לא, אבל אני ממש רוצה לנסות. כשאתה מגיע לבן אדם שקשה לו, התחושה הזאת שאתה אומר, אני הצלתי חיים של מישהו, זו תחושה מדהימה. בקיר הטיפוס, ילדים יכולים להרגיש איך זה לטפס על קירות וצוקים מאוד גדולים. אנחנו משתמשים בדרך כלל בגלגלות בשביל להקטין את הכוח שצריך להפעיל. קדימה! הרעיון הוא לעשות את זה בצורה חווייתית וכיפית, שהילד גם ייהנה, אבל גם ידע להתמודד עם המצבים האלה בעתיד. מה שאהבתי פה זה האיזון בין החומר הלימודי לפעילות אקטיבית, שכאילו הם לומדים את זה ואז הם גם מתנסים. ילד שיחווה את התערוכה אולי לא יהפוך להיות קבאי, אבל זה כן יגרה אותו להתנדב אולי. כל התערוכה מאוד מאוד המחישה מה עושים בשטח, ואנחנו ממש מקווים שזה ימשוך אנשים, יביא אותם אלינו קצת, שירות ויחוו קצת מהעולם שלנו. Just for one day.